בשביל להבין את החובה של האדם, אשר אחד הדברים שהיו באוכרינו במשך הדורות, אומר הרמב"ם, של הכפירה, זה לא היה כפירה, של היום שמאמינים בצ'יפס וקוקולה. איזה מחשבות, דווקא הכירו בעוצמה וגדולת הבוא יתברך כל כך הרבה, שלא הבינו מה כאילו מה אכפת לו מאיתנו יצורים שפילים וקטנים, כמו שאמר דוגמה שאחד עכשיו ייכנס פה ויגיד קרה אסון, מה קרה? בחוץ איזה רכב ותחת תפוח רקוב, ומה קרה? כל התולעים מתו ותלו לבכות על התולעים. אני צריך לאשפז אותו, אבל אנחנו הרבה יותר קטנים ביחד, לא שם משהו ששולט על כל העולמות ומיליארדים של יצורים קטנים. אז מה לא עובר למחשבה של בן אדם, מעשה של בן אדם שפל? לפניך אני נעשם בעיניי, כתולעת, קטנה באדם. אז מה לא? וזה ירחבנו שקדוש ברוך הוא עד הרבה. אבל בי לשבת המשפיע, ככל שהוא גדול, אחד הגדולה שלו שיכול להצטמצם עד כדי כל אחד כבן יחיד. אפילו. אז מה יש מאיתנו? בן אדם יש לו ילד. תינוק מה עושה? מלכלך, סליחה, עושה בטיטול, מה הוא נותן? כלום. וכשהוא אומר, אבא, ואדם נמס. וכשהילד מתענה באבא, אבא לא טוב. אנשים, מכיר אנשים שבגלל שלא נותנים לראות את הילדים שלהם, או שהילדים לא מתייחסים אליהם, איזה צער יש להם. מדהים אתם. ככה, המושג הזה, צריך לדעת שקדוש ברוך הוא אוהב אותנו הרבה יותר אפילו ממה שאדם יכול לאהוב את בנו. לא צריך לשכוח את זה. כמו שאחד לא מוותר אף אחד מהילדים שלו, כך שהוא לא מוותר אף אחד מבנם, מבנים שלו. אמרתי המשך, בנים אתם לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם באמת. מה הקשר? אדם שבאבל אסור לתלוש שערות ולשרוט את עצמו. למה? מה הקשר? רש"י אומר, לפי אתם בניו של מקום, אתם אומרים להיות נעים ולא גדודים ולא כורחים. ובדרך אגב, זה נורא ואיום. מה לא יודע מה ולמה בעולם התורה, נתפס כאילו אנשים בחורי ישיבות בזה שהם, באמת יש כאלה שמגזימים, להראות יפה, אבל יש גם מגזימים בלהראות, ולאכול לכם חשוב מגזימים. השם ישמור, פעם ישבתי, ועדתי לנחם, הלכתי לנחם ראש וטרן יש לו מלא עבודה. ראיתי פתאום, זה לא יתאבן, וזה מה שמייצג את התורה, אנשים חכומים וזה, הכל וזה, לא רוצה להגיד, לא מזלזל, אבל הם מייצגים את התורה. חייבים להיות נאה, אדם בא מנהל, כל משנאי אהבו מוות, מי שיש לו קדם בבגדו, בר מנהל, הוא רחב איתה. הוא חלט את השמש, מה זה הדתיים, זה זה. אני זוכר שהייתי הלך לראיתי איזה אדם נומן. זה שיש לה, היה לו חברה WeWork, ויצא רק עם $700 מיליון מזה. בקיצור, והוא אמר לי, בא, נצ'ק אותך, אמר לי, אני אגיד לך את האמת, אם הייתי מחבק אותו, אם הייתי מריח כאילו שאתם, הוא מלוכלך, הוא מזיע, היה 2 דקות אליו, הוא אומר, הוא גילה לי. וזה במודע, יש לי בתת מודע. אדם מייצג את התורה, חייב ובמסעי, תמיד נקי. עם כל החום שישר, תמיד אני מריח טוב, תמיד, אני זוכר. אני זוכר שאני מסתפר ביום שישי, ולוקח קולות, בסדר, על הראש ככה, זה צריך לדעת, זה טעות, אין איזה שום שחר לזה, ולראות אחד שמותר צריך לראות כאילו מוזנח או מלוכלך, לא חייב להיות פירמוד או כל מיני גוצ'י, לא חייב, אבל מספיק מסודר, לא מקומט, וצריך להיות נאה, כנאה לבנים של השם, זה מה שאומר קרואשי. אז הוא אומר, ולא גדוד ולא מקורחים. השאלה היא כזאת, הרי יש חובה לקרוע, נכון, לא עלינו, וכי מישהו עכשיו, תראה איך הוא נראה עכשיו, יודעים, הוא עושה זה מתוך צער, ולהביע את הצער, הוא קורא לפי שעה, והוא אחר כך
הוא יחזור, יבוא הזמן של לוין, יחזור לעצמו, זה מה אפשר לעשות, הם לא עושה את זה עכשיו, הוא רוצה להיות מלך. אותו רגע רוצה להביע את הצער, שאלה אותו לצער, אז הוא עוד יותר, כלומר, כאילו זה יותר כואב לו. אז מה הטבע של הלכה הזו? ומה הקשר בין פשוט? ובכן רבותיי, יש לי אח שלום שנפטר בתשנ"ה, בן 27. דרך אגב, הייתי היום באזכרה של בן דוד של הכלה שלי. בחור בן 19. איזה צער, דבר מן השם ירחם מקומו הלך איתנו. בזמנו, אני אומר לכם, נפתח כבר אברך צעיר קרה, היה הודעות כאילו קידוש לבנה. זה לא היה מצוי, אני אומר לכם, זה לא היה מצוי, אדם צריך שנפטר, זה לא היה מצוי. התרגלנו. זה לא היום. בטוח סטטיסטית תסתכלו. לא יצרים שמיטים ככה על ימין ועל שמאל. וזה עם כשעורף. תרגלים. השם עוד מה זה, אני לא אכנס לזה, עם כשעורף, דיברנו על זה, דיברנו על כשעורף, כשעורף זה, השם, הוא לא אומר מאוד בכם מכל העמים. לא בכם בחר, כי אתם עם כשעורף. זה שאדם חוטא, זה קורה. כשבו לא ברא את העולם שאדם לא ייכשל. אדם הוא לא מלאך. ברא את העולם, ברא את התשובה. הבעיה שהוא נחשב, ושהוא נחשב, זה לא זז. שבמדבר, שאנחנו רואים, למה צריך לזכור מה שהיא קציבה אותו אליו בשבור במדבר? תזכור לנו עוד לא שונה. כל זכירה יש לה טעם. חוטים השבת, הטעמן, דברים של טעם. אבל לזכור מה שקציבה אותו במדבר, למה ולמה? דיברנו שהמושג הזה להבין ממה אנחנו קרוצים. הדברים בחיים של האדם, שהוא נחשב, שהוא רוצה את עצמו באותו ועוד חרטה, כי שבע, וכאלה שבע על קיום, מקסיל שונה באיבדתו, וזה כשברוך הוא יכול. אתם מזזים, שם אותו דבר. וזה אני אומר, אתם זוכרים שפעם סיפרתי שבע מי שהיה פה על אותו חתן שעשה חתונה פועלת, מישהו היה זוכר פה? ואף אחד לא הסתכל עליו, זה העניין. לא מסתכלים, זה כשהעורף תפוס, לא מסתובבים. תזוז קצת, תתחיל להסתכל, אני תעלה. תמשיך הלאה, עוד פעם. זה מה שמוצא, זה תפסיד להקשות עורף. בכל אופן, בגלל זה אנחנו במנהל, וזה אכזריות שאומר הרמב"ם, מי שלא שם לב ולא לוקח את המוסר. שמעתי, תראי, תקחי מוסר. אז אומרים, אז מה לעשות? אז אם זה רחוק, אז זה לא, במנהל יותר קרוב, במנהל, באדם שאין מוסר. מאחר ממה שקורה אצל אחרים, רוצה להגיד הלאה. אז בכל אופן, היינו בהר המנוחות, פעם אחת הפעמים. וראיתי איזה יהודי שככה עומד על הגדר, בין המפלס של החרדים למטה המפלס של החילונים. ואתם יודעים איך מזהים את זה, נכון? אצל החילונים יש שם שיש יפה, וקישוטי, פרחים ושושנים, פה מתפללים, פה משקים את הברכים. פה קוראים תהילים ופה שוטפים את המצבה. ואז ראיתי שהוא רוצה לדבר, אבל ראיתי את פתח, מה קורה? התחיל להגיד לי, מה זה הדבר הזה? אין לכם כבוד למת? תראו מה זה, הם צריכים למה אתכם איך מכבדים את המתים, תראו איזה שיש יפים, איזה דברים, לפעמים יש גם תמונות וזה. אמרתי לו, שאלה טובה שאלת. אני אספר לך, בזמנו בקהילה איגר, היה אדם שעמל בריבית. שמרחם. מה בריבית? זה כסף קל. קשה להיפרד מזה, קשה מאוד. אבל לא, כמה שהסבירו לו, הוא לא יכול להתרגל ככה לעשות כסף בכמויות שמרחם. וכך כל החם שלו, כל ההון שלו, כל מה שלו, זאת מה בריבית, השם מרחם. ותראו פלא, הוא נפטר.
ראית מישהו נשאר פה גם על נפטר. אז בואו, הילדים שלו, יכול את הפאר וזה, יקלו לו קבר, רוצים לכבד את אבא. שיהיה לנו הרבה כסף. צריך לתת לו קצת משהו. אז הלכו לחברה קדישה, קודם כל רצו מקום קבר, מקום קבורה. אז במקום הזה היה נהוג שחסד של אמת, שהעשירים שילמו יקר במיוחד. הבינונים לא סביר, והעניים לא שילמו כלום. אבל מהם ביקשו סכום מופרז שאפילו אצל אחי השם זה היה ממש שוט ושבר אמרו. גנבים! הלכו מהר לרב העיר ואמרו לו, בקיצור לפניו, מה זאת אומרת? זה גנבים, חברה קדישה. בקיצור, הוא אמר להם, דווקא אני חושב שעשיתם הישג מצוין. לפני שהתרצו, ורגע אני אסביר לכם כאן. הוא אומר, כשאתם באים במלון פה של העיר ואתם רוצים לשהות פה איזה לילה או שתיים, כמה אתם משלמים? הוא אמר לו, כמה גרושים, זה למה? זה המחיר שבא. ואם אתם רוצים לקנות את הסוויטה הזאת שאתם שוהים בה, זה כבר משהו אחר. ועדה הרבה. אז אני אסביר לכם. אומרים שמי שמביא בריבית, הוא לא קם בתחילת המתים. הוא אומר, אנחנו עושים חקירה, לקצת זמן, לא יודע, שנתיים, שנה אולי פחות, יבוא כשבחור, כן? החיום מתחת נבלתי, קוראים הקיצור לא משכנע, כולם יעלה לקום, שחרס, כולם יקומו מהקברות. איך יקומו? יקומו. כתוב, רופא חולים, מחיים מתים. מה זאת אומרת? לא, מחיים מתים ורופא חולים. מה זה? אם מחיים מתים כרופא חולים, מה זאת אומרת? צריך להגיד. אם מחיים מתים אז הוא לא מרפא חולים. הוא אומר, אדם שהיה למשל צולע, או היה לזה מום כלשהו, אז אם יקום בריא ושלם, הוא חכה לדוד הצולע, הכל ככה, הוא רואה שזה בנדבר, זה לא זה. אז קודם יקום איכשהו, דוד איכשהו, אמרו את הדין צולע, דוד, ככה ירפא אותו. כן, אז יקומו כולם, אז עכשיו, לא, עכשיו הוא שם, אבל הם מצפים, וזה חכירה לקצת זמן. אבל לא הבינו מה הוא אומר. תסתכל עליהם, אבא שלכם היה מרבה ברביעית, והוא לא יקום לתחיית המתים. אתם קונים את זה לנצח! צריך שתביאו מותקלים. הם הורידו את העיניים, ולא ציפו לכזאת תשובה ניצחת. ומה שבטוח, הם כבר לא ימשכו בדרך כאבותיהם. אותו אחד שסיפרתי לו, הוא אומר, תגיד לי, מאיפה הרבנים יודעים שמי שמרבה ברביעית לא קם לתחיית המתים? הוא חושב שהרבנים ממציאים. איזה חוצפה. אנשים שחושדים הרבנים הרבנים הם כופים, אפילו שיש מחלוקת, כתוב מסכת זמן, וכי מישהו מביא ראיה מאיזה מקום אחר, הכל מראש. איך מבינים פה ושם, אבל שדם יגיד מדעת עצמו, חלילה וחס, לא היה ולא יהיה. אז איפה? כתוב במדרש, כתוב כשחזקאל היה מתים בגבעת התורה, אז הוא כולם כמוהו, חוץ מאחד. אמר לה הקדוש ברוך הוא, בוא נשלם, וזה מה איתו? הוא אומר, כספו נתן במשך, בחי, לא יחיה. כך אמר הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, לא יחיה, בגלל שמראה בריבית. אז הבן אדם, אז אני הסברתי ככה. זה העניין. אנחנו, אותו דבר, אנחנו מצפים שכל יום, קוראים על מנת שמצפים לראות בעזרת השם שיבוא הגאולה בתחיית המתים שלו. מיד אחרי זה, כן, יש כאלה גם בתחיית המתים של לפני זה. לכל מי שנאמר, כל המתאבד ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. נכון? איפה? רבי שמעון לא התאבד ירושלים, וכל הצדיקים שהתאבדו לירושלים, אומר ריטב"א שיהיה תחיית המתים מוקדמת. לכל מי שהיה להם זכות להיות במעמד הזה שהוא תכלית של כל הבריאה. תדעו לכם, זה מעמד שלא היה ולא יהיה כמוהו. משהו מחזה אוקולי אדיר. שמענו
כשבבסיס קבלה מתקע בשופר גדול, יהיה איזה, כל השמיים התקפלו כמו שופר ענק. בית מקדש יורד מן השמיים, יראו את זה מכל העולם, זה משהו אדיר. זה רק עוד כלום, ועוד ועוד. אפילו מי שהזכיר על הרבה, הוא במקום של כל אחד נכפה מכובדו מחופתו של חברו, יהיה פה אמנם משמח מה שיש לו, אבל תמיד יהיה לו החמצה שיכול להיות במקום אחר. הוא יכול שהוא לקרב איפה שמשה רבנו, איפה שהרב אבינו, איפה ש... אבל בכל זאת, לא נזכה בכלל. אבל במעמד הגאולה, מי שיזכה לשם, יהיה ליד כל האבות כולם, אברהם, יצחק, יעקב. יעקב בן ניסן, בידה, יש שיר כזה. כן? יש שם, זה משהו אדיר. אז איך הם לא זכו? התחתן עם מוקדמת. אבל, דרך אגב, לכן גם כן, אומרים ראינו שהחכמים, חכמת גמרא והתנאים הם אומרים, ליטי ולא מחמיני. ראו את הצרות שהקפימו, הגבית הדמשך למשל, אמרו, אני רוצה לבוא להגיע, אבל לא בימינו. אנחנו מתפלאים, בתחזן להם שופט צום ברחמים, והם ביקשו שליטי ולא מחמיני. איך זה יכול להיות? אז זה יכול להיות. התשובה היא, עד מה שנראה שהדוב במגיד אומר את זה, פעם ראית איזה חתונה, ואתם יודעים לא כמו פה בחוץ לארץ יש חופה מוקדמת בצהריים, כן? ואחרי זה הולכים הביתה, מחליפים קטין, בלילה עושים איזה דינר כזה מכובד. אז היה בחופה שתי עניים שמצאו שם אחרי חופה, זה גם הרבה זמן עד שאמרו, זה אמר חצי פרשה וזה התחזן בברכות. שמע את הדוד של החתן, שאומר לאח של החתן, אתה יודע מה, בוא נלך לנוח, מה אנחנו זה חכה עד הערב, ננוח ונבוא יגיע רענן לחופה, לסעודה. אז אני הזה אמר לך לא, גם אנחנו בוא נלך נשם, מה אנחנו זה כיף קרה. אמר לו טיפש, אם לא יבואו להעיר אותם, זה איפה הדוד? בוס תוצאה, איפה, יבואו להעיר אותם. והם ילכו לישון, ויפספסו את הסעודה. הצדיקים שהיו ידעו שהתאבלה לירושלים וזוכה ורואה בשמחתה, אז יבוא, אנחנו לא רוצים להיות שם בכל הבלגן, ככה עם השואה, אני רוצה להגיע לסעודה ישר עם המשיח. הם יודעים, תחת המתים בלי זוכה, אבל אנחנו שנזכה ברמרטיפים לעבור ולסבול ולחבר, ובלבד שנזכה להיות שם. אז בכל אופן, אנחנו קבר זה זמני, זה משהו זמני בכלל, אז מה אתה משקיע עכשיו משהו זמני? כמו שאחד יש לו מסוך, הוא יתחיל לשפץ, זה זמני. אבל החילונים רואים במוות, רואים בזה, זה נגמר. זה, איך רואים, זה הבית האחרון שלו. זה הכל, זה מרימה והתולעה, כבר לא יישמע ולא ייראה, נגמר, זה כבר אין פה, אז היגון יותר חזק. וממילא הם לעשות לו כבוד אחרון ארוך מאוד, שיהיה זמנים רבים, שאישים טובים ותמונות שיזכרו איך הוא נראה בכלל. כן, זה בגלל זה. אנחנו יודעים שזה, לכן אנחנו, מה לנו ולפרחים בשושנים, אנחנו רוצים מהר לגמור את זה, הולכים לשבור, לשברית, לשבור את זה בשביל לצאת. זה, ומכאן, הגישה, אדם שרוד המוות פעננו, דבר סופני ונגמר והכל, אז הוא לא יכול לעצור, הוא עצום, אז מילתו לשערו, הוא לא יכול לשרוט את עצמו, הוא לא יכול לעכב, הוא דבר משהו בלתי מוגבל. אבל אנחנו, מה זה? בסך הכל, כמו שעובר ממקום למקום. ועוד למקום יותר טוב, אפילו גבולי שאנחנו חושבים עם מדדים בעומק הדין שצריך לעבור בכלל, נגאל מהאיסורים, נגאל מהסבל שם הזה. בכלל מי שטעם את העם בכלל, לא רוצה להתקרב לפה בכלל, בביוב של השם הזה, ביוב! לא מכיר משהו אחר. מי שרוצה לכאן, זה הגישה, לכן גם בציבור, להגיד לך, אל תתקודדו. אל תתקודדו ככה, כי זה לא זה צריך להביא את האדם כשהוא מודע. יש מוגדרים, או יודעת, צריך להתאבל, יש שבעה, יש 3 ימים לבכי,
7 ימים לגיוס וחיבוש, בחור עד 30 יום, וזה חכם מאוד מה שהתורה עשה. וחזר לשחק אותו אחי, הגאון רבי ניסים, אמר לי, כי תורה צריך אדם שמת לא יכיר, ובשביל לחרב לעולמה, באמינן. אם אחרי ילך לעבודה, יראה אנשים אוכלים, שותים, רגים, איך אתם יכולים? אולי אני עושה, הוא היה משתגע. אז הוא אמרתי שישב, הוא לא נמצא פה, ואנשים יבוא אליו. זו הצורה הכי אחרון, התובנה כל כך נכונה והאמיתית של התורה, הייתה עליי לא יותר מדי. לא יותר מדי. לכן גם זו אסור להקשות את עצמו יותר מדי, אבל אסור. מי שמקשה את עצמו, ראינו לא עלינו, הוא מביא עוד עליו אסור לא עלינו. וזה הגישה של התורה הקדושה. שלא, איך אומרים, לא להסתכל. היה פעם אחת, זוכר, התבקשתי לדבר על מישהו שהוא נכנס דיכאון עמוק. ולא יצא מזה מהשאבא של אבא של הנפטר. אוקיי? ואמרו לדבר איתו. אז אמרתי לו, הוא אומר לי מה הוא לא, מי כל כך מתגעגע. אחרי שאני לא מזלזל, אבל בכל זאת, זה אדם כמעט בן 90, וזה כבר עבור הרבה שנים. אז אמרתי לו, תגיד לי, אם באמת אבא שלך לא מת, ברר לך שאיזה רופא צריך לעשות הוצאה ב-30 שנה, 40 שנה. והוא החליט ללכת עם הקרייבים ולבלות שם, אז אתה גם מצטער. לא. אז אתה רואה זאת שאתה מתגעגע. ואתה חושב פשוט שזה, אתה מגזים בתחושה של ההפרדה. וזה למעשה התורה רוצה לעקור מהגישה הזאת. כמו שאומר לכם הקדוש, אומר, שזה כמו שמישהו שלח את בנו לאיזה מקום לעשות מסחר, אחרי זמן מה? כן? אחרי זמן הוא אמר לה תחזור. אז שם הצטער שהוא חזר לאבא שלו. מצא זה זוהר, הזוהר אומר, משל מלך שיהיה לו בן יחיד, נאה וחכם במיוחד. וידע שהוא יורש העצה, הוא הולך להנהיג את המדינה. להשאיר העצה זה לא רק לאכול ולשתות, וגם להנהיג את המדינה. והילד הזה מפונק כמו שהוא, והוא לא מכיר כלומר, הוא לא יוכל להנהיג, הוא צריך להכיר ולרדת לעם. אז התחיל לשלוח אותו בכפרים, קרא ללכת בכפר, קצת להתחקות עם אנשים הפשוטים, והבן של העולם הפשוט. לכן כשהוא עלה, פתאום מגיע עם כל ההופעה שלו והחומה שלו, והוא פתאום מלומד והכל, כולם התגודדו סביבו, והתחיל לדבר והשתשה איתו. נו, מהשגרת אחרי, כן, סתם גרת תפוח אדמה, נפואים פתאום בא איזה חצי מלאך, ופתאום בערב הוא הולך, איפה אתה הולך? אמרו לו, אבל אני צריך לבכות. ואז הוא אומר, מה קרה לכם? ונמלא, יש לו אמר לו, חוזר לאבא שלו. ככה נשמה ירדה לי פה איזה סיבוב קטן, לא יודע, לסייל קצת קניות, מצוות, משהו, עכשיו חוזר לאבא שלה. לא חוזרים ככה לשום מקום. לאבא שלה, זה תשוקה. אין נכון למושג. התשוקה שיש לנשמה להיות עם האבא שלי. אין מילים לתאר בכלל המציאות הזאת. וזה הגישה. כשכתבתי את הדבר הזה, וכתבתי שם בסוף, קצת לשחרר. את הדבר הזה שאני אומר להגיד, אמרתי את זה בבולגריה, הייתי שם קצת לחזק מהרוח של אותה לכיוון של הרפורמה, שמלכם בגלל שיש הרבה נשים הם לא יהודים, ואז מילה ילדים לא יהודים, והרפורמים מקבלים אותם כאן, זאת תורת, איזה מוסטפא, איזה כולם, העיקר תבוא. באוקראינה מייבאים אין סוף של גויים, העיקר תבוא. אבל איזה גרים חרדים עושים להם את המוות. מה, פשוט את המשמעות. בקיצור, אז איפה הגעתי? כן, שם דיברתי על מהבחור, דיברתי על זה שבזמן במלח שהיה גזרה שמתים בכל האנשים, כן? מהבחור בביטחון יפה נפש. מה פתאום? מה זה בחורים? מה, הם צריכים למות בגלל שזה? לא מעניין אותי, פתאום. לא לחיות. הם מתייפים מהג'וקים והורגים בני אדם. לא משנה. בקיצור, אז במקום להתחיל להתפצף איתו את זה, אבל מה אתה יודע בכלל בזה? אולי זה פרס שימות.
מה הפרס? אני אספר לך. פעם איזה זוג אחד שחיו חיים טובים, הכל טוב, ופתאום יום אחד האישה נתפסה בטבעונות, באורגנים, אסור, במאכל, והתחיל, נגמר. אין שום, כל מטעמים, כל דברים שומנים, כולסטרול, והוא לפחות היה לו נהנה מהאוכל, פתאום גמרנו הכל, רק כל מיני דברים אורגניים, דברים בירוגרפיים, כל דברים בלי טעם, בלי מלח וזה, בלי זה, נגמר, אין לו טעם בחיים. הוא אמר, טוב, סחר, טוב, עכשיו זה בריא, הוא נהיה יותר כזה, התחיל כל למות, הוא הראה קצת את הימים. טוב, שניהם בסוף הגיעו לשמיים, ברוך השם בסביבה טובה, נפטרו בסביבה טובה, כתבו על המצבה. הגיעו בשמיים, מאיפה זה? איפה משפט העליון? כן? טוב, הגיעו לשם. טוב, אנשים טובים, לא היה מסובך מדי, לא עשו... בסדר, היה בעזרות נתנו לנו גמחים וזה, טוב, גן העדן. עכשיו כיוון גן עדן, רק מתקרבים מרחוק, הריחות למות, אני חושב, כמו שיש אדם, כמו שמתים נשארת המלאכים, אם זה לא היה נשארה, מרוב תענוג אפשר למות ולחיות עוד פעם, לחיות ולחיות. אדם חי, נותן לו חיות בשביל לסבול, צריך לסבול גם תענוג אינסופי שאין אפשר לדעת. עוד לפני שהתקרבו לכניסה עד מרחוק, אז הבעל אומר לאישה, אל תאכל ואל תאכל זה, בלי השטויות שלה, יכולנו להיות פה לפני 25 שנה. אז זה לא אומר שצריך לזלזל בעולם הזה. אבל לכבד את העולם הזה, זה לא בשביל להיות גלידה לזה. אז בן אדם זקן, בלי תורה, בלי כלום. רוצה לחיות. יופי. הוא יכול להיות במבה. זה החיים שלו. עוד גלידה, עוד במבה, עוד איזה תענוג. העולם הזה, כל העוצמה שלו! זה רק מה שהבוחר גם מבין להקשיב בו. ציצית, כל רגע, עולם ומלואו! וזה שם, זה ערך עליון שאפשר לתאר בכלל. זה כל ערך שלכם. אבל לא דבר אחר בכלל. העולם הזה, כל ערכו, זה בשביל איזה גדול. אז מי שבר מינה בשביל תאווה, כל שהיא גלידה, הוא עובר על מצווה, הוא מבלטל מצווה, אוי ואבוי, אוי ואבוי. צריך להאריך את החיים, אבל בפרופורציה נכונה. צריך לדעת שאנחנו בעולם הזה, וזה כל העניין. בלי להקשות עורף, מי שממשיך ככה, ממשיך לראות את התפוח של הצהריים והקפה של הבוקר, וזה מה שמוביל אותו לשלב הבא, כל הזמן איזה תענוג אחר. זה קשור. אבל מי שמרים קצת, מסתכל קדימה, מסתכל לידה בשבילה, מסתכל, ראו מי ברא אלה ומבין למה הוא בא בתכלית העולם הזה, והוא זוכה, וזהו במה שמבקר.